רבי יעקב, אתה מבין משהו בחיים? מישהו מבין פה משהו בחיים? אנחנו לא מבינים. אנחנו לא מבינים. רבי מיכאל, אתם מבינים? רבי שמעון, אתם מבינים משהו בחיים? כלום. מבינים משהו? כלום. אנחנו אומרים לכולם, תמימות ואמונה בשם, ויודעים שעושים מה שהתורה מצווה אותנו, ונצח ישראל לא יכזב, ותופסים, ולא תיטוש תורת אמך, תופסים את המוסר, את הדרך השם, ואת הערכים שצריכים לתפוס אותם, וכמה שאפשר יותר למתק את העולם, ומאמינים שאנחנו בעקבת הדמשיכת, בדור של הגאולה, בדור של המשיח, יודעים את זה, שגם התנאים היו אומרים, האמוראים היו אומרים, יתה ולא אכשינה, אנחנו מבקשים שהמשיח יבוא, אבל לא רוצים להיות באותו דור, תראו מה יש לנו בדור הזה, מי שתראה הוא חיים בלאו, לשון הרע, רכילות, אחד הורג את השני, אחד מבזה את השני, ותראו גם איך הקדוש ברוך הוא משחק עם העולם. תזכרו צדיקים, מה אמרנו לכם בתחילת הקורונה, אמרנו לכם, התחלנו מלחמת עולם השלישית, התחלנו עקבת על שדה גאולתה. תזכרו, פעם זה בטילים, אז זה היה בחיידקים, ואמרנו לכם, זה ילך ויעלה וירד, יעלה וירד, ועוד פעם, יעלה וירד, יעלה וירד, וזה לא נגמר, וכמה שאדם חושב, אנחנו בתוך מלחמה. כמה זמן לקח מלחמת עולם השנייה? 7 שנים עד שהיה פיצוץ הגדול, 7 שנים, פה כפשו, שם כפשו, אנחנו בתוך משהו, הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם שלו בתוך תהליכים רחבים, אנחנו בודקים כל בוקר, אם קמנו, אם אכלנו, מה החשבון בנק, מה קורה, ככה אנחנו חיים. הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם בתהליכים ארוכים, ואנחנו בתוך תהליך שהוא תהליך מתפתח מיום ליום, מה יהיה מחר, אף אחד לא יודע. שמחת תורה, מישהו האמין שבשמחת תורה יקרה כזה דבר? ומצד שני שזורקים עלינו 300 או כמה דברים, טילים, כלום לא נגע, לא נכנס. ואנשים עם סנדלים בקפקפים יכולים להיכנס לעשות כל זה. רק הגע עצמך, תסתכל. רק תסתכל. איך הקדוש ברוך הוא, מצד אחד כל הרפואה הכי מתקדמת בעולם יש, ובא איזה נגיף קטן, ישבית את כל העולם. איפה כל הרפואה? מצד אחד כל הכסף שבעולם יש, ואנשים לא יודעים איך לעשות בכסף, לא יודעים. יש אנשים שלהם מיליארדים, מיליארדים, לא יודעים איך לעשות. כל מה שלמדו באוניברסיטה רפואה, ברגע אחד קורס. כל מה שלמדו באוניברסיטה כלכלה, ברגע אחד קורס. מה נשאר? רק לרחלנים מה לעשות.